יש בצבא, חוץ מכיבוש הארץ וחוץ מהצלת חיים, עוד דבר מאוד משמעותי, על תדי כך שרחמנו אמרו, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. זאת אומרת, השאלה אם אתה בן חורים או לא בן חורים, היא קריטית. זאת אומרת, יכול להיות מצב, תיאורטי נאמר, בסדר? שבו אנחנו נגור בארץ ישראל, נגיד כמו בימי הטורקים והבריטים, אז הנה יש יישוב הארץ, כן? והשלטון הוא אוהד ישראל באופן מוחלט ושומר על החיים שלנו, כן? אף על פי כן, המצב הזה הוא מצב בעייתי מאוד. העובדה שהחיים שלנו הם בחסות מדינה אחרת, היא קריטית. מי אמר את זה? משה, לפרו. הרי פרו מציע למשה, באיזשהו שלב, בעשר המכות, הוא אומר לו, מה הבעיה? אתה זה, אני ארגן לך חופש פה במצרים. מה לא טוב? אני ארגן לך חופש במצרים. אתה רוצה לעבוד את השם? אתה בוא לעבוד את השם במצרים, תודה רבה. נארגן לכם במצרים, תקריב הקורבנות, נקים לכם מקדש במצרים, מה רע? אשר רבן אומר לו, זה רע מאוד. אי אפשר לעבוד את השם כשאני לא בן חורן. למה? למה אי אפשר לעבוד את השם כשאתה לא בן חורן? שאלה, תכף נדבר עליה, בסדר? אבל אני חושב שיהיה ברור, שזה בסיסי. העובדה שאתה בן חורים או לא בן חורים היא בסיסית. אני אגיד לכם להיות בצורה יותר דרמטית. הגמרא אומרת שבכל תקופת בית שני, כשהיינו תחת שלטון פרס ויוון, לא שרתה שכינה במקדש. ככה. למה? כי כתוב, יפת אלוהים ליפת וישכון בעולי שן, כשהיינו תחת שלטון יפת, דהיינו פרס ויוון, אז אין שכינה במקדש. רק אשר מתתיהו ובניו ניצחו את היוונים, והשלטון עבר מיוון לעם ישראל, כן? אז שרתה השכינה במקדש. זאת יש לך מקדש, יש קורבן תמיד, יש קורבן... יש כתורת, יש אפילו קודש הקודשים. הכל, כן? בגלל שיושב לך על הראש איזה מושל, פעם פרסי, פעם יווני, לא שורה שכינה. זה הסיבה. השיעבוד מלכויות הוא קריטי. ברור לחלוטין שהשיעבוד מלכויות הזה הוא לא רק... הוא לא רק שאלה סמנטית. ברור שיש לזה הרבה היבטים מעשיים, זאת אומרת, כשהבריטים יכולים להבטיח לך את כל ההבטחות שבעולם, בסוף הם יחזרו בהם, הם לא יתנו לך לעלות, אבל זה לא הסיבה. הסיבה היא לא, יעשו ספר לבן או לא יעשו ספר, יאפשרו התיישבות או לא יאפשרו התיישבות, יאפשרו עלייה או לא יאפשרו עלייה, יאפשרו, יעמדו בהבטחתם או לא יעמדו, זה לא השאלה. גם אם פרעה יעמוד בכל הבטחותיו, שזה לא יקרה, אבל גם אם כן, העובדה שאתה לא בן חורים, זה לא עובד. ולכן, הדיברה הראשונה בעשרת הדיברות זה, מהי? אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתי לך מארץ מצרים, מבית עבדים. מה זה עבדים? כתוב עבדי, ולא עבדים לעבדים. יש משהו בהיותך בן חורים, שמאפשר לך השראת שכינה, שמאפשר לך מתן תורה, שמאפשר לך דבקות בהשם. מה?
מה? אולי להעביר את השאלה אליכם. למה דווקא היותך בן חורים זה מה שמאפשר לך את השארת השכינה? יש לך פנאי מחשבתי. מה? יש לך פנאי מחשבתי. יש לך פנאי מחשבתי. אתה לא עסוק רק בלרצות את המלך שלך. אתה לא עסוק בלרצות את המלך שלך. כן. זה ודאי נכון. האם יש לכם עוד היבטים שיכולים להסביר למה היותך בן חורים לא מאפשר לך אתם מוזמנים להציע הצעות. עד שתציעו הצעות, רק אומר שהעובדה שכל אחד נמצא בצבא, זה מאפשר את החירות הזאת. וזה מה שחכמנו אמרו, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות. זהו. אתה משועבד או לא משועבד? עצם אותה שלא משועבד, זה לא הופך, זה לא הופך את כל המדינה להיות דתיים וירא שמיים, ושומרים שבת ולא גוזרים פאות. כשהוקמה המדינה בתש"ח, והשלטון עבר לידי שלטון יהודי, ולא שלטון של מלכויות אחרות, זה לא כולנו הפכנו להיות פתאום מבריחים בישיבות, או שומרי שבת, או אוכלי כשר. אולי אפילו היה ההפך. אבל השלטון הזה, הוא פתח משהו. ומה שמאפשר את השלטון הזה, זה הצבא, הצבא בנוי בדיוק על זה. זה מה שהצבא מאפשר. מה אפשר לנו את הקמת המדינה? ברור, היה איזושהי הסכמה מאומות העולם. הייתה הסכמה מאומות העולם, הגענו, כן. הייתה הסכמה מאומות העולם, אבל זה לא העיקר. היו גם דברים אחרים. היה האפשרות לממש את החירות הזאת. אם הייתה הסכמה של אומות העולם והערבים היו כובשים אותנו, הייתה הסכמה לנייר, חסרת משמעות. העובדה שמימשנו אותה במסירות נפש של אנשים, שחלקם אפילו שלמו על זה בחיים שלהם, זה מה שאפשר את כל הצמיחה, גם הצמיחה הרוחנית. צמיחה רוחנית מדהימה. אני אומר לכם את זה בצורה אולי אפילו יותר דרמטית. אתם יודעים, אני... כל אחד מאיתנו מכיר את היהדות שבו בעולם. כן? היהדות בעולם, היום, בכל מקום שהיא, היא תורה מסוג אחר. ישיבה בצרפת או ישיבה בארצות הברית, שלמדת את אותה גמרא שאתם לומדים, היא אחרת. היא אחרת. הגמרא אמרה על זה, אין תורה כתורת ארץ ישראל. והגמרא גם אומרת, באיזה קשר היא אומרת את זה? לא רק בהקשר של המיקום, כן? הגמרא אומרת את זה בהקשר של השלטון של עם ישראל, או אין שחושב של עם ישראל. ואם לא תשמעו, במסתרים תבכה נפשי מפני גאווה. מה זה גאווה? אומרת הגמרא, גאווה כמו גאווה. מפני גאוותם של ישראל שניתלה מהם וניתנה לאומות העולם. כן? מה פירוש? הגאווה זה דבר טוב או רע? בדרך כלל זה דבר רע. כשזה באופן פרטי. אבל כשאתה מדבר על עם, אז השאלה אם העם שפל או עם... עם... מרומן, זה הבדל בין קידוש השם לחילול השם. הקדוש ברוך הוא אומר שנפשי תבכה במסתרים, נפשו של הקדוש ברוך הוא, אם לא תשמעו, במסתרים תבכה נפשי. למה? מפני גאוותם של ישראל שניתלה מהם וניתנה לאומות העולם. אז יש משהו בנפש, שפל שלא מסוגל לקבל תורה. אין השכינה שורה, אלא על חכם וגיבור ועשיר, ובעל קומה. יש משהו
ביותך בן חורין, שהוא מאפשר להתקשר עם הקדוש ברוך הוא. ויש משהו בנפש, שאתה לא בן חורין, שאתה... זה נקודה שצריך להדגיש אותה. כן צריך ענווה, אבל צריך גדלות. כמו משה כזה. עוצמה של ענווה. זאת אומרת, יש לך עוצמה, כמו משה, ואתה לא מייחס את זה להתנשא על מישהו. כן? אתה לא מייחס אותה לדרוס מישהו, לרמוס מישהו, כמו נגיד שפרעה עושה. להפך, אתה משתמש בזה כדי לרומם אותה עם ישראל. יש לך עוצמה כמו דוד, אבל אתה לא משתמש בה בשביל לרמוס, בשביל להציל. כמו אברהם, יש לך עוצמה, עושר, כבוד, אתה לא משתמש בזה לעשות טוב, לא בשביל לרמוס, כן? אבל בלי שיש לך עוצמה, השם לא מתגלה עליך. למה? מכיוון שהשם מתגלה על בן אדם כפי מה שהוא. אני אסביר את המשפט הזה. אם אתה גדול, שם השם הגדול נקרא עליך. אם אתה גיבור, שם השם הגיבור נקרא עליך. אם אתה איש חסד, שם השם של החסד נקרא עליך, כמו אברהם נגיד. אם אתה נורא, שם השם הנורא נקרא עליך. כן? ככה הפסוק אומר. כי השם אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא. אז מתי אתה יכול להיות עם גדול? אם אתה גדול. אם יש לך לב גדול כמו אברהם, כן? יש לך נשמה גדולה ומעשים גדולים כמו אברהם, אז שם השם הגדול נקרא עליך. ויש לך לגמרי גדול. ואם אתה גיבור, אז רדפו מכם 500. אבל אם אתה פחדן, אז שם השם לא נקרא עליך. דוגמה? חנוכה. חנוכה זו דוגמה מופלאה. לא כל עם ישראל היה מתתיה ובלם, נכון? חלק הלכו עם תבנים, וחלק ברחו למערות. מה קרה במערות? מה במערות? אלה הם ניסים כמו לחשמונאים. החמל אמרו שיש שם אסונות. לא אסון אחד, שרשרת של אסונות היו שם. שהיו רומסים זה את זה והורגים זה את זה יותר מה שהרגו בהם אויבים. לזה חכמנו אמרו שגזרו לו ללכת בשבת עם סנדל מסומר. בגלל כל האסונות שהיו שם בתוך המערות, כששמעו סנדל מסומר, או שראו, שחשבו אפילו סנדל מסומר, יש בירושלים כתוב שהיו נשים רואות תביעת סנדל מסומר על הרצפה, היו מפילות, לרוב פחד. הפחדנות הרגה אותם. אבל תגיד, למה הקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים? הם ברחו למערה בשביל לשמור שבת ולאכול כשר, לעשות ברית מילה. אבל שם השם הגיבור מתגלה לך רק אם אתה גיבור. ושם השם הגדול מתגלה לך כשאתה גדול, כמו אברהם. כן. ושם השם הנורא גם כן, וראו כל המערת כשם השם יקרא לך ויראו ממך. אז רק כשאתה מתנהג באופן הנכון, כמו שם השם, אז זה נגלה עליך. אז הקדוש ברוך הוא בן חורין. אז הוא לא מתגלה עליך אם אתה עבד. רק אם אתה בן חורין. כמו שאתה אומר, השם הוא עושה שלום במרומיו, אז הוא יעשה שלום עלינו. נכון? קדושים תהיו, כי קדוש אני. זאת שם השם הקדוש נקרא עליך, כי השם קדוש, ואם אתה קדוש, אז יש חיבור. הוא שלום, אם אתה חי בשלום, יש חיבור.
כן? הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא ענב. אז תלך בדרכה ויהיה לך חיבור. כך מסביר המהר"ל בשער הענבה. אבל הקדוש ברוך הוא לא עבד, אז אם אתה עבד, אין חיבור. חיבור יש רק כשאתה הולך בדרכיו. ולכן אומר משה לפרעה, אין מצב שאנחנו נעבוד את השם כשאנחנו תחת הידיים שלך. אין מצב. והגמרא אומרת, אין מצב לגאולה ושיעבוד מלכויות. המציאות הרוחנית שבה אנחנו נמצאים היום, כן? היא לא מציאות מושלמת, יש לנו עוד הרבה מה לעשות, ברוך השם. אנחנו בתהליך צמיחה מאוד גדול. אבל כל המציאות הצמיחה הגדולה של עם ישראל מתאפשרת כשאתה בן חורין. ולכן הדיברה הראשונה בשעת הדיברות זה זה. מתחיל מזה. יצאת מבית העבדים, יש מה לדבר איתך. לא יצאת, אין מה לדבר איתך. ולכן אי אפשר להקים את התורה באוגנדה, ולא בניו יורק, ולא בברלין, ולא בווילנה, ולא באומן. אי אפשר. רק פה. רק כשאתה בן חורין. וזה ממד מאוד משמעותי לכל חייל, שהוא זה שמאפשר את המציאות הזאת. אז מלבד שיש מצווה גדולה של הצלת נפשות, שלא תעמוד אדם רעך, ומלבד יש מצוות כיבוש, שיש מצוות כיבוש הארץ, שהתורה חוזרת עליה, אני ספרתי פעם למעלה מ-90 פעם. 90 פעם כתוב בתורה, וירשתם אותה, לרשת את הארץ. לרשת זאת אומרת לכבוש, כן? שלא תעזבנה ביד זולתנו מן האומות. שתהיה בשליטת ישראל. עצם השליטה. שיעבוד מלכויות, מה שקרה. אני ספרתי 90 או 91 פעמים. קל למצוא, זה לא מסובך, תעשו בדיקה, תראו. בסביבות ה-90. בכל מקרה, הרבה מאוד פעמים. התורה מדברת על העניין הזה. זהו, חי וראי, להבין את המשמעות העצומה, עצומה של זה שאדם משרת בצבא ושומר על החירות שלנו. מלבד זאת שגם, אנחנו יודעים, מלבד כל הדברים הגדולים שאמרנו, זה גם דברים קטנים. כשאומות העולם שולטים עלינו, זה רק רע יוצא מזה. לתשומת לב, כל האנשים האלה שהולכים ואומרים, אם היינו בשלטון של גויים, גם היה בסדר. אין דבר כזה. דמיונות. דמיונות. מי שחושב ככה פשוט שכח מה היה פה פרעות תרפ"ט, מה היה, איזה פרעות היו במרוקו, איזה פרעות היו באוקראינה, איזה פרעות היו בפולין, איזה פרעות היו בגרמניה, ואיזה דבלות יש היום באמריקה. או בצרפת. 58%. אבל זה כבר פרט היוצא, פרט חשוב מאוד, אבל פרט היוצא מתוך הדבר המרכזי. יש ארץ ישראל, יש חירות, אז כל הטוב יכול לצמוח. אין. אז אתה יכול לשרוד. לשרוד יפה אולי. אבל בסוף זה מתפורר ונופל. עד כאן לשונו. עכשיו שאלתכם. השאלה כל נושא? כל נושא, כן, כל נושא. אשמח לשאול, רובנו פה, כולנו ניכנס בזאת השם לבניית קשר לצורך בית נאמן, ועולה שאלה, כולנו זכינו להיכנס לעולמו של, לעולה של תורה. צריכים רק להיכנס, אנחנו כבר ממהרים לעולה של צה"ל, אבל זכינו להיכנס במדרגה הראשונה, והזיווג שלנו לא בטוח שגם היא זכתה.
להגיע למקומות האלה ולשאיפות תורניות ורוחניות שכביכול לנו יש. האם יש מקום להתפשר או להוריד מהשאיפות האלה בשביל לא לפרק דבר קיים? נישואים זה תהליך, זה לא... אל תחפש את הבחורה המושלמת, כי אם היא תחפש את הבחורה, הבחור המושלם, היא לא בדיוק תמצא אותך. אתה לא מושלם והיא לא מושלמת. אבל כן צריך להיות מושלמים בשאיפות. כן, בהחלט להיות בשאיפה לבית של תורה, לבית של עשייה, לבית של מידות טובות. קורה לפעמים שיש איזה... מידע, אבל אם נותנים לגיטימציה למידע, אוקיי, בוא נבחר בחיי הבונניות, זה טעות. אם בוחרים, אם השאיפות הן גדולות, וכמובן יש לזה ביטוי בחיים, לא שאיפות במילים, שאיפות בחיים. אז גם אם זה לא בדיוק מושלם, אבל זה בכיוון להיות מושלם, זה בסדר. כולנו כאן הולכים להתגייס לצבא, בעזרת השם, וכי אנחנו מודעים לחשיבות שיש בדבר, שזה ברור, חשיבות עליונה, אבל אנחנו גם מודעים לזה שיש הרבה מאוד ניסיונות לא פשוטים, וכשאתה רואה את כל החבר'ה שהגיעו, חבר'ה מאוד מבוססים דתית ורוחנית, שבסוף יצאו משם בלי כיפה, אני שואל איך יכולים להבטיח את זה שאנחנו לא ניפול בדבר הזה, איך יכולים להבטיח את המקום הזה? זה תלוי בך, זה תלוי... בשאלה, האם אתה הולך עם הישיבה לצבא, או שאתה לצבא בלי הישיבה. אם אתה הולך עם הישיבה לצבא, אז בסופו של דבר, אתה הופך להיות המקור של ברכה לכולם. אני זוכר את השירות שלי בצבא, אם לא שירתי בתוך תור הסדרניק, בתוך קבוצה חילונית. אז בכלל זה היה קצת מוזר לאנשים שלא הכירו את הבחורים דתיים. אבל אחרי זמן זה הפך להיות, הייתי הפך להיות הרבי של היחידה, הבאים של שאלות, התברר, להתעניין, אז זה מעניין אותם. אם אדם שומר על המקום הרוחני שלו, מה שהוא אסף שנה בשבעה, הוא הופך להיות מאן דאמר מאוד משמעותי, וזה באמת צודק, זאת אומרת, אתה למדת, התורה היא לא פרטית שלך, היא שייכת לכולם. גם להם מותר להכיר את היופי, את האור, את הערכים, את המסלול, את הדרך. וזה פשוט. זאת אומרת, השאלה היא, אם אדם בא ולא מקפל את הדגלים שלו, יש לו המון מה לעשות בצבא, המון, המון, יש כל כך, זה שליחות אדירה. יש, אגב, זה, יש, אני במהלך החיים שמעתי את זה עשרות פעמים, כאילו, מה התרומה הרוחנית של בני הישיבות לצבא? אני זוכר שפעם דיברתי עם מתן וילנאי, שר, שר, כן, שר מפלגת העבודה, הוא אמר לי פעם, דע לך, צה"ל לא היה קיים בלי בחורי הישיבות והמכינות. היה הכל, לא היה רוח. לא הייתה רוח. אני אומר לך את זה, לא נעים לומר לך את זה, כי אני בדיוק בצד השני שלך. בצד השני של המתרס. אבל אני אומר לך, בלי הרוח הזאת, היינו קורסים מיד. גם היום הצבא, עיקר הבעיות שלו הבעיות רוחניות. לא חסר הצבא... טכנולוגיה, אבל לא חסר לו מטוסים וטנקים, ודאי היום. הדבר הכי משמעותי שחזר לצבא, זה הרוח שיש אצלכם בישיבה. את הצדקה, זאת אומרת, יש מטוסים, הם יכולים לרסק את כל הרשעים בעזה. הם לא עושים את זה כי הם מתבלבלים מוסרית. ואנחנו, אתם, כל מי שלמד בישיבה צריך להביא את המוסריות האמיתית לצבא. וכשהעם יהיה יותר מחובר לקודש, אז יהיה לו יותר עוצמה. אם לא היה היום בצהל את כל בחורי הישיבה, הוא היה הפך להיות סניף שלום עכשיו. כי
זה לא אני אמרתי, ליברמן אמר את זה. ליברמן אמר את זה פעם לפני שנה, אני חושב. זאת אומרת, משום מה שאני פוגש מפקדים של הפיקוד הבכיר לצה"ל, נדמה לי שנדבר עם סניף שלום עכשיו. אז למה באמת צה"ל לא מתפקד כמו שלום עכשיו? בזכותכם? אין ספור ספרים והלכות על צניעות לנשים, אז קודם כל רק לחדד את הנקודה, מה זה באמת צניעות ואיך זה פוגש אותנו כגברים. מאוד, מאוד משמעותי, אני אגיד לך. אפשר להסתכל על אישה בחיצוניות, ואז היא יצריות, ותאוות וכישלונות. ואפשר להסתכל על אישה כאישיות, כצלם אלוקים, כבן אדם. אם היא לא לבושה בצניעות, המחשבה נתפסת בצד החיצוני שלה. לא לאישיות שלה. למיניות שלה, לגוף שלה. וזה פספוס. פספוס לגבר, פספוס לאישה, פספוס לזוגיות, ופספוס ליחס. היא הופכת להיות מושא ליצריות, לצערנו, בצבא תשמעו את זה הרבה פעמים. דיבור על נשים באופן הכי גופני שיש, והכי מעליב שיש. אנחנו רוצים ליצור קשר עם אישה על בסיס כבוד. וכבוד זה כשאתה מתייחס אליה, לא לגוף שלה, כי זה גוף יכול להיות עם אישה טיפשה, רעה, גאוותנית, ואישיות צריכה להיות לאו דווקא עם השיער הבלונדיני והעיניים הכחולות. אנחנו לא מודדים את האישה לפי החיצוניות שלה, לפי המעטפת, יש לה אישיות, עוצמה, נשמה, צלם אלוקים. זה העיקר. וכשיש צניעות, אפשר להתייחס לאישיות. כגברים, אתה מסתכל, אתה מדבר עם אישה, אתה מסתכל על הגוף שלה, לחיתובים שלה, אז אתה פספסת. את הדבר העיקרי, שהצלם הלוקים. ממילא גם אתה אתה יורד לקטנות, אתה יורד לצמצום. בבגדים המעורבים, אתה בטבע, אם אתה מתפלל יד אישה, לא, אתה מתפלל בבית כנסת יד אישה, כן? שנראה טוב ולבושה טוב ומריחה טוב, אתה יכול להתפלל? אני לא יכול להתפלל. אי אפשר להתפלל. אתה לא יכול למוקד בתפילה. אתה גם לא יכול למוקד בלחימה. שאלה, אני חושב, אם אנחנו מדברים על צניעות, אז האם הדינים האלה עוברים גם לגברים? אולי לא רק כדינים, כערך, איך הצניעות אמורה להיות אצלנו כגברים, לא רק ביחס לאישה, אלא... אתה כגבר? ברור. אתה אמור להסתכל על המציאות, קודם כל כלפי עצמך, כן? תגיד כמה אני חכם, וואו, זה כמה הוא טיפש. אז אני אסתכל עליו בעין מזלזלת, שזה חוסר צניעות. וגם צניעות גופנית, כן? אתה לא הולך לנפח את השרירים שלך, אבל להראות את הגוף שלך. ברור, אתה צריך להיות חזק וגבוה ויפה, וזה חשוב. אבל לא לסבב כמו טווס. זה לא העניין של הטווס. לא יכולים להיות כמו סמרטוט, אבל לא להיות שחצן. אז למה לגברים כל כך הרבה הלכות צניעות כמו נשים? כי לגברים יש יותר יצריות מאשר לנשים. מה לעשות? הגמרא אומרת, תראה מי סוחר את מי בשוק. מי סוחר את מי? גברים סוחרים נשים, לא נשים סוחרות גברים. כי לגברים יש יצריות יותר חזקה. כשאנחנו בתרבות שבאמת מסתכלים כל הזמן רק על החיצוניות, אני לפחות, אני חושב שגם אני נדבקתי לזה. איך עושים את המעבר הזה? אדם צריך להיות בהחלטה.
אני לא הולך לחיות את החיים שלי בחיצוניות. זה אומר, אני לא נשאב את תרבות הפרסומות, שלפי דעתי זה הדבר הכי מזלזל שיש. זה לא פוגע רק באותה אישה שמרוחה בנתיבי איילון. זה פוגע בכל אחד שמסתכל על כל אישה בעיניים האלה, כן? וכל אישה הוא מיד מסתכל על ההשוואה, וגם על אשתו ככה. לא מסתכל, לא נותן לעצמו להישאב לתרבות הזאת. לא לסרטים האלה, לא לעיתונים האלה. אנחנו צריכים להיות יצרני תרבות ולא צרכני תרבות, וזה היסוד. אתה תייצר תרבות. אנחנו נייצר תרבות. המכינה תייצר תרבות. ותוביל, ולא תסחף אחרי תרבות נהנתנית. זה צריך את החלטה. ברור שיש, אנחנו עוברים ברחוב, אנחנו נוסעים והשלטים מול עינינו. אבל אל תביא לך טלוויזיה לסלון שלך. ואל תגלוש למקומות הלא נכונים. כי בסוף אתה נופל. אתה צורך תרבות שהיא הפוכה מהתרבות שלך. כדי לייצר משהו, אתה צריך לא לצרוך את ה... כי זה ממלא. ברגע שאדם צורך, זה הוא. הוא הופך, זה הוא. ברגע שאתה נקה את עצמך, אז אתה יכול לייצר משהו אחר, אלטרנטיבה. במכינה, וגם אני עברתי את זה בעבר, אבל כל אחד עושה צעדים איפה שההורים שלו הביאו אותו בחיים, אז הוא משתדל לעשות כמה צעדים קדימה. איך הדברים לפעמים עלולים להתפרש כפגיעה בהורים, או כזה שאדם בוחר דרך שלפעמים היא דרך שונה? זה הכבוד של ההורים. אבוי להורים שירצו לראות את הילדים שלהם, את העתיק שלהם. אלוקים ברא אותנו בדיוק ככה, שאנחנו בגיל הנערות מתנערים ממה שההורים נתנו לנו. בגיל הבחרות בוחרים דרך חדשה. ככה העולם מתקדם. אם לא יהיה ככה, הוא לא יתקדם. זה תהליך ענק של העולם, שנקבע עוד במבול. כן? העולם הרי במבול התאבן והפך להיות עולם מושחת. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? קיצר את החיים, נכון? במקום 1,000 שנה, 120 שנה. למה? כי זה מה שמאפשר את ההתחדשות של העולם. ואז הוא לא הפך להיות מרכיב והולך. שאתה באמת מרגיש שייך, שאתה רואה את עצמך עושה את זה כל החיים, אתה מרגיש את הרוממות, כאילו, אבל יש גם זמנים שזה שגרה כזה, אני מניח שרוב החיים. לא. הרבה פעמים זה... זה החלטה. אתם בחיים, העצה הכי חשובה בחיים זה לקבוע עתים לתורה, גם עם האישה. אחת העצות הכי חשובות לחיים, לשמור על חיי נישואים תקינים, לקבוע לימוד תדיר עם האישה פעם או פעם בשבוע, רציני, ואני חושב שמעניין גם אותך ומעניין גם אותה. זה מה שמייצר את ההתחדשות בחיי הנישואים, זה מה שגם מייצר את ההתחדשות שלך בחיים. כשאתה יושב וקובע לימוד, חוק לישראל או דף יומי או מה שאתה רוצה, אבל הדבר הזה הוא קריטי. זה פשוט הדבר הכי קריטי בחיים. לקבוע עתים לתורה. אפשר לעשות בזמנים שכאילו קצת קשה להרגיש את הרצון ללמוד. אני חושב שאם אדם נמצא בצבא, עצם המציאות שלו בצבא היא מציאות רוחנית מאוד גבוהה. אני אומר את זה שאני יודע שאנשים לפעמים חושבים אחרת, אבל זו המציאות האמיתית. עצם המציאות שלך בצבא, אתה יושן בתוך מצווה, חי בתוך מצווה, רק לפעמים המודעות היא חסרה. אם אדם
ממקד את עצמו במודעות הזאת, שהוא באמת חי בתוך מצווה, וכל רגע ורגע עושה מצווה, עולה לעמדה זה מצווה, ושומר זה מצווה, ורץ זה מצווה, ומתאמן זה מצווה, עושה שכיבות צמיחה זה מצווה, במודעות הזאת, אז הוא חי בתודעה של קדושה. שואלים באמת ביהדות, עם ישראל, שזה באמת איזו שאיפה של משהו, של לייצר של תרבות קודש. ברור. מעניין בשעות הפנאי. ברור, לא יודע. זה מה שעשה אברהם, וזה מה שאתה, כל התפילה, מתפלל על זה. הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו בימים ולילותיו. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. תעלו בשם קודשו. ככה אתה מתחיל תפילה. תאמרו לו את יצרן תורבות, ונערו אליו כל הגויים. מה זה נערו לכל הגויים? הם לא רק נוערים לבית המקדש, הם נוערים, ואתם תהיו ממלכת כהנים. והחזיקו 10 אנשים מכל בשנות הגויים מכנף איש יהודי. אתה אמור להיות זה שכמו אברהם, קורא בשם השם, כמו יונה וננבה. הולך וקורא בשם השם. ברור, זה תפקידנו. אבל כשנמלא תפקיד, אנחנו צריכים קודם כל להיות מלאים. זה מה שאנחנו עושים עכשיו. איזה מקום יש לתרבות הפנאי בתוך כאילו חיים של יהודים? כזה משחקים וספורט? האמת היא, יש לה קשה בשבילי. כי אין לי פנאי. אז... אבל בוודאי שיש ללמוד על העולם, זה דבר מאוד משמעותי. מאוד מחזק, מאוד מייצר אמונה. ברור, אדם צריך לשמור על הכושר הגופני שלו. אבל איך אמר לי פה פעם מי שהיה קפטן נבחרת ישראל, גר פה 2 מטר. ואנשים חושבים שספורט זה להיות שחקן כדורסל. זה רק הורס את הגוף. וספורט, לראות ספורט, זה בטח לא בונה את הגוף. אבל אם אתה רץ קצת, אתה מתאמן קצת, נוסע קצת, הולך קצת ונוסע קצת באופניים, ככה אתה שומר על הבריאות. וצריך להיות חכם, לשמור על הבריאות ולא להרוס את הבריאות. ברור, יש הרבה דברים שהם חלק מתרבות פנאי. אבל תרבות פנאי של סרטים, היא הורסת את הדמיון שלנו, הורסת את ההוויה שלנו. זה, אני לא רוצה לומר את זה הלכתית, אבל בעיניי לראות סרט זה יותר גרוע מלאכול חזיר. כי כשאתה אוכל חזיר, אתה מכניס לגוף שלך דברים פגומים. כשאתה רואה סרט, אתה מכניס לראש שלך, לתודעה שלך דברים פגומים. אז מה, איזה יותר יש לזה? נשאלה הסרטים, איך הוא... אומר, הרמב״ם אדם יכול לנקות את עצמו. זה דבר שאדם, הרמב״ם כותב את זה בסוף פחות מקוואות. כמו שאדם טובל ומתהר, יש לאדם אפשרות, אומר, ברגע שאדם מקבל החלטה, שהוא מוציא את זה ממנו, אז זה יוצא. יש לגוף יכולת לרפא את עצמו. גם אם אדם אכל אוכל מקולקל, אז הוא יכול, הגוף מנקה. מנקה את עצמו ומסנן את הדם, מסנן את כל מה שהוא אוכל, נכון? אז גם בנפש זה כך. אדם ראה תמונות, הוא שכח אותם, אחר כך הוא החליט, אז הוא שכח מה הוא ראה. כן, הוא החליט, אז זה מתנקה ממנו, זה יוצא מהתודעה שלו. כך כותב הרמב״ם, וזה עובד. צפת היא עיר של בעלי תשובה. כולם לאן בעלי תשובה. יש אנשים שעברו חוויות של טומאה נוראות. הכל נמחק להם. אדם אחר, אומר הרמב״ם. כמו אדם אחר, וזה נכון. שכתוב שכו יברך אתכם. כן, אני חייב לראות פשוט, יש לי שידור רדיו עוד מעט. אגע, עכשיו זה נכון, כן. כן, כן, צריך לעוף. כן. האם יש מקום לעמוד על טעמים למצוות מסוימות? בטח. המרן אומר כאילו, נגיד, את הקטע שלא המת מתאמן ולא הפרה מתארת, אלא כאילו, ככה הקדוש ברוך החליט שהסדר האלוקי צריך להיות. לא, אבל צריך ללמוד את זה, מסביר. המהר"ל עצמו מסביר. למה המת מתאמן ולמה...
מסביר. בשביל הסדר אלוקי, שאנחנו יכולים לתפוס את זה, אבל... אבל הסדר אלוקי הוא נועד שתבין אותו, כל התורה כדי שתבין אותה. התורה בעצמה דורכת להסביר, כל הגמרא מסבירה, הרמב"ן, הפרשים, הזוהר, הכל מסביר לך. כדי שהמוח שלך, החשיבה שלך תתחבר עם החשיבה האלוקית. ודאי, מה? שיהיה לכם הרבה, הרבה ברכה והצלחה. השם ישמור אתכם.